זה, הם עשו סיורים. סיורי לילה. זה היה הבחור מנערי העם את זה. עכשיו פתחו עליהם באש באחד הזה, ממש קרוב למוצב שלנו. מה קרה? היו שלושה ג'יפים, התבלבלו. הראשון, הקצין ישן, כמובן תוך כדי סיור, לחץ על הפרוז'קטור במקום על המאג. הג'יפ השני עשה אחורה פנה, ברח לצד אחד, וג'יפ אחד הגיע אלינו למוצב. ככה נגמרה ההתקלות שלהם. אתם זוכרים את האוטובוס?